היי יוטיוב, כאן נדב. הסרטון הזה הוא בעצם סרטון הצצה לסדרה הראשונה שהולכת להיות בערוץ. הסדרה קוראים החבר'ה הנדירים. דורון מנחה את הסדרה הזאת, וכאילו הוא לא יכול לעשות את הסרטון הזה של ההצצה רק כי הוא לא יכול, והוא אמר לי לעשות את זה. בסדרה בעצם דורון הולך לקחת אקואים, לדבר איתם, להכיר אותם, להשתעשע איתם, לעשות להם רעיון, ובאותו הזמן הם יראו לו את הנדירים. ככה שבעצם גם אתם מקבלים שיחה מעניינת וכאילו דיבורים בין דורון לילד כלשהו, וגם אתם מצליחים לראות את הנדירים שיש לאותו הילד. ככה שגם תוכנית נדירים וגם תוכנית רעיונות. כפי שהבנתם, התמונה שאתם כרגע רואים על המסך שלכם זה הלוגו של הסדרה הזאת. כאילו, כן, הסדרה חבר'ה הנדירים. זה הלוגו של הסדרה. ודורון הולך להכיר שם אקוי וזה. בקיצור, יהיה כיף, תאמינו לי. תבואו, תראו, תהנו. בקיצור, תבואו, ולבינתיים, בזמן שאנחנו מתחילים לעבוד על הסדרה ויש מצב שהפרק הראשון יתפרסם מחר, אתם יכולים לכתוב לנו בתגובות שאתם רוצים להתראיין בסדרה, ואם תכתבו בתגובות ותגידו איפה, מתי, באיזה שעה, באיזה יום, באיזה שרת, באיזה מקום בקולוקו, אנחנו נבוא אליכם, כאילו נבוא לאזור הזה בקולוקו בזמן הנכון, וכאילו נקווה, כאילו נשתדל לבוא באותו הזמן, ונראיין אתכם ונעשה אתכם את הפרק. אבל כאילו, בכל הפרקים אתם יכולים להציע, זה לא רק בפרק הראשון. אתם תמיד יכולים להציע שאתם גם רוצים ללכת, כאילו להתראיין, ואנחנו נשתדל לבוא. אם לא נבוא, אנחנו נדבר איתכם. בסדר? אוקיי. מקווה שהסדרה תצליח. אל תשכחו לייק וסובסקרייב. אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, ואם אתם רוצים לקבל את כל העדכונים של הערוץ והתראות לכל הסרטונים החדשים שהתפרסמו בערוץ בקרוב, תלחצו על הכפתור של הסאב, כאילו תירשם לערוץ, תוכלו לקבל את העדכונים את העדכונים של הערוץ. אז ביי יוטיוב.